Nous connaissons tous la signification de ces mots et les problèmes qu'ils représentent. Nous ne savons peut-être pas comment lutter contre tout cela. Il suffit juste de rajouter quelques mots. Meir Panim apporte une aide concrète aux gens vivant dans la détresse. Les équipes de bénévoles sont constituées par un panel de population, créant ainsi une mosaïque de générosité où chacun donne de son temps selon ses capacités physiques et intellectuelles. Pour respecter la dignité de chacun, les restaurants de Meir Panim ressemblent à tous les autres, sauf qu'ici, on reçoit gratuitement un repas chaud et équilibré, ainsi qu'une écoute très chaleureuse. Pour les personnes âgées ou handicapées n'ayant pas la possibilité de se rendre dans ces restaurants, des repas leur sont directement livrés à domicile. Au cours de ces livraisons, les bénévoles renseignent Meir Panim sur les besoins supplémentaires que ces gens pourraient avoir. Meir Panim livre aussi des repas chauds et équilibrés dans des écoles et jardins d'enfants. Pour la plupart de ces enfants, ce sera le seul repas chaud de la journée qu'ils auront. Les centres d'accueil ont été créés pour aider l'enfance défavorisée. Chaque jour après l'école, un soutien scolaire ainsi que diverses activités extrascolaires leur sont proposées. En collaboration avec la Fondation pour la mémoire de la Shoah, Meir Panim distribue des cartes alimentaires aux rescapés de la Shoah, leur permettant ainsi d'acheter la nourriture qu'ils désirent dans la dignité. À l'approche des fêtes, Meir Panim distribue avec leurs partenaires sociaux des colis alimentaires aux plus démunis. Cela leur apporte beaucoup de réconfort, de joie et ainsi leurs fêtes sont plus belles. Des cartes de crédit magnétiques sont également distribuées à la place des colis alimentaires. Ainsi, les bénéficiaires peuvent acheter directement ce dont ils ont besoin, évidemment sans cigarettes ni alcool. Les cartes sont distribuées par les services sociaux des villes partenaires du projet. Un vieux proverbe chinois dit « Donne un poisson à un homme et il sera rassasié pour une journée. Apprends-lui à pêcher et il sera rassasié toute sa vie. » Les formations professionnelles permettent de donner aux participants un métier pour les intégrer dans le monde du travail. Meir Panim soutient les personnes handicapées et âgées qui ont besoin de travailler en leur proposant de préparer et de conditionner dans leur restaurant des repas qui seront livrés à domicile ou dans des cantines scolaires. Une grande partie des bénévoles sont des jeunes. Certains d'entre eux sont volontaires et d'autres font partie de projets scolaires ou de mouvements de jeunesse. Cette expérience enrichit ces adolescents et leur apporte un nouveau regard sur la société dans laquelle ils vivent. Dans les centres de matériel de seconde main Kohar La Tête, les bénévoles rangent, nettoient, rénovent et réparent les meubles, l'électroménager, les vêtements, afin de pouvoir les offrir à ceux qui ne peuvent se permettre de les acheter. אני הייתה ילדה בת 7 ושם בלי אבא, אמא כולה. שם היה גטו אצלנו. היה לנו קשה, ראינו הרבה, איך להגיד, מתים. הם סוחבים חוויות קשות מאוד, שקשה מאוד להיפטר, ולכן גם הפגיעה בהם היא פגיעה בתפקוד הכללי ובעיקר במישור הבריאותי. אני לקחה מהפח, קליפה, מהתפוח אדמה, איזה חתיכות לחם, ועשו משהו, יהיה מה לאכול. היה כל כך קשה מתי אני באתי, עם 3 ילדים. אף אחד לא היה מהמשפחה שלי כאן, גם עכשיו אין. וזהו, אני לבד כאן. אמצעי הקיום זה אחד הבעיות הכאובות לכל הזקנים במדינת ישראל ולניצולי השואה במיוחד. עמותת מאיר פנים מציעה סיוע לניצולי השואה, שדווקא הסיוע שהעמותה הזאת מציעה היא סיוע מכובד מאוד באמצעות חלוקת כרטיסי מזון, שאני חושבת שהרעיון הזה של חלוקת כרטיסי מזון זה רעיון מעולה, שמאפשר מתן בכבוד. כן, יש לי כרטיס ללכת לקנות משהו אני צריכה, אוכל, גבינה, לחם,
פירות. נתנו לי לפסח צ'ק ללכת לקנות עוף, מצות והכל. במדינת ישראל כיום אין סיבה שנשלים עם המציאות הקשה בה ילדים, נזקקים, ניצולי שואה ואימהות חד-הוריות חיים בחוסר ביטחון תזונתי ובאיכות חיים ירודה. אנחנו כאן במטרה למגר את העוני ולצמצם את הפערים בין שכבות האוכלוסייה. הילדה השלישית שלי, הודיה, היא ילדה חולה. יש לה בעיה בריאות. ולא יכולים להתמודד עם המצב, ולא יכולים לעשות כלום. השכירות פה עומדת להיגמר, בעל הדירה אומר לי, תשמע, אוטוטו אתה מפנה את הבית. אמרתי לאשתי, תשמעי, הדרך היחידה זה ללכת, לבנות אוהל ליד העירייה. אין לנו ברירה אחרת. בושה, לא בושה, אין מה לעשות. כי חשבנו שהדיור יפתור לנו את הבעיה, כי זה פחות שכירות, ואז היה לנו לנשום. הרגשתי נורא, אז כאילו כל הזמן רק חיבקתי אותם ונשקתי אותם אני הייתי יוצא לעבודה בלילות, הייתי משאיר אותם פה, האישה הייתה נשארת איתם, ואני הייתי יוצא בלילה, הייתי בוכה כמו תינוק. נציגה ממאיר פנים באה אלינו, ואמרה שיש תקווה, שהיא תמיד הייתה כאילו, נותנת לנו הרבה תקווה, הרבה כוח. קודם כל שהיא שמעה את הסיפור הזה, הרימה טלפונים פה לכל האזור, דאגה לאוכל, לשתייה, לכל הדברים שהיה פה מסביב. הסברתי לה את המצב. אז היא אומרת לי, אוקיי, אתה בא למאיר פנים באור עקיבא, מתייצב אצלי במשרד, ומפה אנחנו יוצאים להביא בית. ובאמת, תוך חודש ימים, תוך 3 שבועות, הביאה לי בית. ועכשיו הוא לא מרגיש שהוא הנזקק, הוא מרגיש שהוא נותן. אז נותן לו כאילו ללכת לדרך המלך כביכול, הוא מאושר מזה, ושמח, וגם אני איתו כמובן. אני לא רוצה, מה שאני עברתי וחוויתי, אני לא רוצה שהוא יחווה את אותו דבר. לא מוכן לראות את זה. כמו שאני הייתי, כמוהם בדיוק, מאותו מצב כזה, ומאיר פנים הרים אותי על הרגליים ועזר לי. היום הם משפחה מאוד גדולה בשבילי, בכל מצב. אין על המשפחה של מאיר פנים. זה מאיר פנים, תישאר לכל החיים בליבי. קמה לה אגודה בשם מאיר פנים, פרוסה על פני כל הארץ, צפון, דרום ומרכז, ומנסה לקיים את הציווי של ואהבת לרעך כמוך, ואת הפירוט של הציווי בפיו של הנביא ישעיהו, לפרוס לרעב את הלחם, לתת לו לא רק את הארוחה החמה והמזינה, אלא את החיוך, את הפנים השוחקות, את המילה הטובה, את התפיחה על הכתף, ומי שיכול לעזור לעמותה הזאת לקיים את הציווי הקדוש זה אתם. Le nouvel objectif de Meir Panim pour l'année à venir est d'ouvrir à Kiryat Gat la grande cuisine alimentaire. Dans cette gigantesque cuisine seront préparés chaque jour plus de 30 000 repas pour les enfants et les personnes démunies de la région du Negev. Ces repas seront supervisés par des nutritionnistes et conditionnés dans des barquettes pour être livrés par camions réfrigérés aux écoles et aux domiciles des familles concernées. La société Schulz, un des plus grands traiteurs d'Israël, fera fonctionner cette magnifique cuisine en proposant des repas de haute qualité. De plus,
Ce projet permettra à des centaines de chômeurs de retrouver un emploi.